עד לפני כמה חודשים, כשאמרנו שדאש מבצע פעולות על גבולותינו, היו אנשים ספקנים. אנחנו רואים לנגד עינינו את דאש פועל באכזריות בלתי רגילה, גם בגבולנו הצפוני וגם בגבולנו הדרומי. ליבנו עם העם המצרי, אנחנו שולחים את תנחומינו לממשלת מצרים ולבני המשפחות שיקיריהם נפלו במאבק עם הטרור האכזרי. הפעולות שאנחנו רואים מדאש הן כאינו כאפס לעומת היכולות שבונה המשטר האיראני. ברור שלא היה מישהו שחושב במוח צלול לתת לדאש נשק גרעיני, אבל בשיחות שמנהלות המעצמות כרגע עם איראן, הן נותנות למדינה הקיצונית הזאת שמפיצה טרור ברחבי העולם את היכולת לפתח ארסנל של נשק גרעיני, של הרבה מאוד פצצות גרעין, יחד עם כלי השילוח שלהם, טילים ארוכי טווח. ולכן אנחנו עומדים כאן בפני שני איומים, האיום של דאש, האיום של איראן. אנחנו לא צריכים לחזק אחד על חשבון השני, אנחנו צריכים להחליש את שניהם ולמנוע את התוקפנות וההתחמשות של שניהם. אני אומר לכם שאל מול כוחות החושך הללו, שמדכאים זכויות אדם ורוצחים אנשים ותולים אותם בכיכרות העיר, אל מול הכוחות האלה אנחנו מקדמים קדמה. מה שאנחנו רואים כאן בבאר שבע זה קדמה גדולה מאוד, זה מהפכה עולמית. המהפכה הזאת נותנת לנו הרבה כוח כלכלי, מזה גם כוח צבאי וביטחוני, אבל המהפכה הזאת מחייבת יציאה מהדפוסים הרגילים, לעבור לדברים אחרים, להציב חזון. החזון של בן גוריון היה נכון, היה צריך להוסיף לו רק עוד חזון אחד, והחזון הזה הוא פיתוח עסקי. ברגע שיש החברות האלה שאתה מצמיד להם אינטרס עסקי, שהן יכולות להרוויח, הן באות הנה, והן מחוללות צמיחה שלא היינו יכולים לחלום עליה. אנחנו מקבלים כאן את כל הכוחות העולמיים, את הכוחות החזקים ביותר בכלכלה העולמית שמגיעים לבאר שבע, לנגב, למדינת ישראל, משום שיצרנו אצלם אינטרס עסקי. זאת מהפכה. זה דבר שישרת את כל אזרחי מדינת ישראל. כולם, בלי יוצא מן הכלל. אותו הדבר ניתן לעשות עכשיו עם מאגרי הגז. מאגרי הגז זה מתנה גדולה שקיבלנו. המון גז. גז ששוכב בקרקעית הים, חלקו הקטן מוצא החוצה, חלקו הגדול נמצא במאגרים תת-ימיים. אנחנו צריכים להוציא אותו משם. מי שמוציא אותנו אלה חברות, מוציא אותו אלה חברות עסקיות. אנחנו דואגים לכך ש-60% מהרווח שלהם נכנס לקופת המדינה. אנחנו משתמשים בזה ונשתמש בזה לבריאות, לרווחה, לחינוך וגם לביטחון. אנחנו מדברים על מאות מיליארדי שקלים, לא מאות מיליוני שקלים, מאות מיליארדי שקלים בשנים הבאות. ואנחנו צריכים לדאוג שהכסף הזה יגיע אלינו, משום שהגז הזה יגיע אלינו. הצענו מתווה, כל אחד יכול לקרוא אותו, הוא מתווה מאוזן, הוא מתווה נכון, הוא מתווה שיכול להביא לנו גם את המשאב הזה למדינת ישראל. ולכן אנחנו נמשיך לקדם גם את פארק הסייבר כאן, גם את הוצאת הגז מהמים, גם את הגנת גבולותינו, וגם את שיתוף הפעולה עם כל המדינות באזור שרוצות להרחיק את האפלה ולהביא את הקדמה. תודה רבה לכם. תודה רבה.